אני את הערב הגדוש, זו אולי מילה ש... זה understatement להגדיר את הערב הזה. אני פעם ראשונה הייתי כאן, שנה שעברה, בטקס של רסיסים, שהיה בבית אנסן, וזה היה פעם ראשונה בחיים שלי, טקס זיכרון שלא עבר ככה באוטומט, מאוד שונה מהחוויה הריטואלית הזאת של חולצה לבנה ומדבקת תזכור עם דם המכבים, שזה גם בדרך כלל אותם שירים ואותם הטקסטים ואותה מנגינה. ומה שהיה השנה שעברה וגם השנה, חוות לי ישר בבטן. זה השאיר אותי, נשאר איתי לאורך הרבה הרבה זמן, וזה גם יצר דיון עמוק ביני לבין עצמי וביני לבין החברים שלי והמשפחה שלי. אני מקווה, אני מתאר לעצמי שהתכנים של הטקס היום נגעו גם בכם, עוררו מחשבות ורגשות, לחלקכם בוודאי גם הציפו כאבים וזיכרונות מהעבר. אנחנו נשארים כאן אחרי הטקס, ממשיכים במגמת השיתוף. אנחנו נעשה כאן פאנל ביחד עם הדוברים שלנו וביחד עם צוות רסיסים. אנחנו נשמח שתישארו איתנו ותשאלו שאלות, תעוררו דיון, תשתפו מהחוויות שלכם ומהרגשות שלכם הערב הזה היום כאן ובכלל. בסופו של דבר, בשביל זה אנחנו התכנסנו כאן היום.